עדן. לעדן. עדן, מזל טוב. עדן, מזל טוב על 120. תלמיד מצטיין מאוד. תלמיד מצוין, מצטיין. שחקן מצטיין, באמת, איתך בחמישייה. עדן, שחקן, תותח, באמת, שחקן מצוין. כיף לשחק איתך בקבוצה, אתה מוסר, אתה אסיסטי, ריבאונדים. בהצלחה בהמשך ובכדורסל, ואתה שחקן באמת טוב שמשתף את כולנו במשחק, וכיף לשחק בקבוצה שלו. הוא חבר טוב. וואי, ביטי, תתאמן. סליחה. הרבה. מזל. טוב. אושר. בריאות. כושר. אושר. יופי. בהצלחה. בכל. מעשה. תמשיך להיות עכשיו. תמשיך. מזל טוב עדן. כושר, בריאות, יושר. ותצליח בכל מה שתעשה. מזל טוב עדן. עדן, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב ובר המצווה. הכי קרוב אליך ליטיג'